שלום אייל, שלום יאיר. אנחנו אה, מכירים מזה זמן מה, ואני ככה ידעתי קצת ללמוד אותך, ואני חושב שגיליתי לפחות לעצמי דברים שהם יכולים לרתק, אותי מרתקים, אולי גם אחרים. אז קצת ספר לנו מי אתה, איפה אתה בכל הנושא הזה של תהליכי מודעות, תהליכי הבראה. אז שלום לכולם. אני אייל, אני בן 40. אני מטפל ברפואה סינית משנת 2010, וחבר צוות הוראה לדיקור סיני בווינגייט מזה שנתיים. והעולם הזה של הבריאות תמיד עניין אותי, ובזמן שלמדתי רפואה סינית אז היה לי איזשהו נקודת תפנית. בעצם הופיעה לי מחלה, מחלת האלופסיה, שזה מחלה אוטואימונית, מחלה שהגוף בעצם מייצר נוגדנים נגד איברים בריאים בגוף. וזה לקח אותי ככה למסע של שנים של חקירה, מהי הבראה, וכיצד באמת אנחנו בוראים את עצמנו כל הזמן מחדש. אה, זה, אז בעצם החקירה הזאת הביאה אותי למצוא כל מיני נקודות, כל מיני עקרונות שראיתי שהם חוזרים בכל מיני תרבויות שונות, ולפי זה לאט לאט פיתחתי את הדרך שאני הולך בה, והבראתי מאלופסיה. הופה, אז ככה בוא טיפה אולי גם למי שמכיר ובכלל לחדד את העניין הזה. מה זה תופעה אוטואימונית? מה זה? מחלות אוטואימוניות בעצם זה תופעות שבהן הגוף מייצר נוגדנים שתוקפים איברים בריאים. אלופסיה אצלי זה בעצם שהם תקפו את זקיקי השערה, במקרה שלי בזקן. יש אנשים שזה בכל הגוף, שזה רק בראש. אה, זה יכול להיות גם מחלות אחרות שהן אוטואימוניות, לדוגמה פיברומיאלגיה, לדוגמה זאבת וכולי. בעצם המערכת מייצרת נוגדנים, וזה יוצר בעצם כל מיני תופעות, כמו זה יכול להיות פסוריאזיס לדוגמה, זה גם שייך לאותה משפחה. זה מחלות אוטואימוניות. מחלות אוטואימוניות בגדול הן שייכות למשפחה של מחלות פנימיות, שבעצם נובעות מתוך הגוף, שזה קצת שונה ממחלות חיצוניות. אוקיי. יכול להיות שעוד קצת נקרא לזה, נשתכלל עם זה בהמשך, רק בוא נתקדם טיפה. הכותרת של הרעיון היא בריאה בדרך המלך. מה זה? מה זה האמרה הזאת, הכותרת הזאת? היא נשמעת קצת ככה, יכולה לבלבל, אולי לפחות מי שאולי לא מכיר את הקונספט של בוא נשמע אותך. אז בריאה בדרך המלך, לכל מילה פה במשפט יש משמעות. אנחנו נפרק את זה רגע לשלושה חלקים. בריאה, כל מה שאנחנו, כל ההוויה שלנו זה בעצם בריאה. אנחנו כל הזמן בוראים את עצמנו. מתוך המילה בריאה או ברא הגיעה המילה בריאות, שבזה אנחנו עוסקים. דרך, דרך זה בעצם גם אה, תהליך, וגם עצם זה שאנחנו כל הזמן באיזושהי דרך, זה אף פעם לא נגמר, אנחנו כל הזמן על הדרך, כל עוד אנחנו חיים. והראשי תיבות האלה, המאוד מוזרות, המלך, בעצם מדברות על קונספט שמגיע מהיהדות, שמחלק את האדם לשלושה מרכזים עיקריים: מוח, לב וכליות. ואת הקונספט הזה אני ממש ממש ראיתי בהמון המון המון תרבויות, וגם ברפואה הסינית, ובכל תרבות מדברים ומפתחים בדרך כלל מרכז אחד יותר מאשר האחרים. וההבראה, הבריאה בדרך המלך, בעצם ללמוד כלים מתרבויות שונות בכדי לרפא כל חלק וחלק, כל
מרכז, ובזה להביא הרמוניה לתוך הגוף ולהביא החלמה. ליצור כל הזמן תהליך של בריאות, כל הזמן לברוא את עצמנו. לא רק ממחלה, ממחלה יש לנו תפקיד להבריא, המחלה באה לסמן לנו שאנחנו לא הולכים בדרך הבריאות, אבל גם ביומיום יש לנו תפקיד בעצם לברוא את עצמנו כל פעם מחדש. אוקיי, אז המרכזים האלו הם מרכזים שהם נשמעים מעניינים. בוא קצת תפרט לנו, טיפה שנבין, טיפה, כי המילים הכלליות האלו אומרות לאנשים דברים שונים, ובדרך כלל אצל רבים מאיתנו הם פונקציות טכניות. אתה תשכיל אותנו. אז, אה, אז הבראה בדרך המלך, המלך, ראשי תיבות של מוח לב כליות, בכל מרכז כזה בעצם שוכנת איכות אחרת. אה, במרכז העליון, מוח, שוכנת לנו בעצם התודעה, והתודעה בעצם זה הדרך שבה העולם הפנימי שלנו בנוי. אחד המרכיבים העיקריים, אבל לא רק, יש מספר מרכיבים שבונים את התודעה, אבל אחד המרכזים העיקריים זה בעצם, המרכיבים העיקריים זה בעצם מה שנקרא, אה, אה, סליחה על ההתרגשות, אה, זה בעצם התפיסה שלנו. התפיסה שלנו כיצד אנחנו תופסים את המציאות. יש כל מיני אה, ציורים שבעצם אתם רואים שיש דמות אחת בצד אחד ודמות אחת בצד שני, וכל אחד אומר, אבל זה ככה וזה ככה, ובעצם זו אותה תמונה. אז בעצם מה שזה מראה, זה מראה את התפיסה של כל אחד מנקודת המבט שלו, ונקודת המבט הזאת היא בנייה מכל מיני חוויות ודברים שעברנו בחיים. אה, במילים שאני אוהב להשתמש זה נקודת ייחוס ועוגנים. בעצם יש לנו כל מיני נקודות ייחוס בחיים, או כל מיני עוגנים בחיים, שדרכם אנחנו בעצם תופסים את החוויה שלנו, את הסביבה שלנו, ובעצם התהליך הזה הוא כל כך משמעותי בכל החוויה שלנו בחיים. אני אתן דוגמה למה זה עוגן ואיך הוא יכול להשפיע על החיים. אז בואו ניקח רגע לדוגמה, אני אדבר עליי. ההורים שלי לא היו אוהבים ללכת לשחות, לא הלכו לים בכלל, וגם כשהייתי ילד מספר אנשים טבעו בים, ומזה נוצר בי פחד. הפחד הזה בעצם יצר בי נקודת ייחוס, האירועים האלה יצרו לי נקודת ייחוס של פחד מהים. זה סוג של נקודת ייחוס שבעצם היא נקראת נקודת ייחוס מרחיקה, בעצם שהיא נמנעת מלעשות משהו. לעומת זאת, יכול להיות גם נקודת ייחוס שהיא מקרבת. מה הכוונה מקרבת? לדוגמה, אמא שלי הייתה בשלנית, היא כל הזמן מבשלת בבית, אמא שלי אוהבת מאוד שוקולד, בתור ילד התרגלתי שאוכל ביתי זה הדבר הכי טוב, התרגלתי שיש מאפים וכל מיני דברים טעימים ושוקולד, אוקיי? מזה יש לי נקודת ייחוס שמזון ביתי זה טוב, ואני נוהג לאכול אוכל ביתי יותר, וששוקולד זה טעים וכולי וכולי, וזאת היא נקודת ייחוס מקרבת. לא משנה אם זה נקודת ייחוס מרחיקה או מקרבת, בכל מקרה, כל נקודת ייחוס יכולה להוות דבר שמהווה תהליך של הבראה או תהליך של מחלה, כי גם לאכול שוקולד הרבה זה בעצם לא בריא. אז גם נקודת ייחוס כזאת יכולה להוות מקור למחלה. צריך לבדוק כל הזמן את הנקודות ייחוס שלנו. אז זה דוגמה מתוך העולם הזה של התודעה שלנו. יש המון מרכיבים לתודעה והמון תהליכים איך לעבוד איתה. פה אנחנו רק רגע נגענו כזה נקודה אחת. עכשיו, התהליך של הבראת מרכז התודעה הוא בעצם להתחיל לבחון מחדש את הדרך שבה אנחנו תופסים את המציאות. ברגע שאני מתחיל לבחון
את העוגנים שלי, את הנקודת ייחוס שלי, איך אני תופס את המציאות, ולפרק את זה ולבנות מחדש בצורה כזאת שאנחנו מייצרים תהליך של בריאות. המרכז השני שלנו הוא בעצם המרכז שיושב בלב, ואנחנו נשים לב שהלב בעצם אנחנו מדברים עליו תמיד עם רגש. כל הזמן, זה מרכז הרגש שלנו. והמילה רגש בחילוף אותיות, שזה יפה מאוד לעברית, זה גשר. זאת אומרת, הרגש תפקידו לגשר בין המרכז העליון למרכז התחתון, בין החיצוני לפנימי, בעצם אנחנו מגשרים. הרגש הוא בעצם תהליך שיכול לנבוע מבחוץ לבפנים, ומבפנים לבחוץ. ומה הכוונה בזה? אני יכול להגיד שאני מרגיש מגע, מרגיש טעם, כל החושים שלנו בעצם מרגישים, חווים חוויה חיצונית לנו, ומכניסים את המידע הזה לתודעה שלנו. אז פה מרכז הרגש הוא מהחוץ לפנים. לעומת זאת, יש רגש מהפנים לחוץ, בעצם מהתודעה לחוץ. התנועה הרגשית הזאת שאני בא ואני אומר, אני מרגיש עצוב, אוקיי? רגש של העצוב. התחושה הזאת של העצוב היא לא פנימית, היא לא חיצונית, סליחה, היא נובעת מהפנים לחוץ, והדרך שלנו זה בהבעה, אנחנו מביעים את זה החוצה, בין אם זה בתנועה, בין אם זה במילים, כנ"ל לגבי כל רגש אחר, שמחה, עצב וכו'. המערכת הזאת, המרכז הזה הוא כל כך מיוחד, מרכז הרגש, שהוא בעצם יכול לעשות לנו את החיבורים. ומה שמאוד מיוחד בחלל הזה, זה בעצם המערכת שלנו של הנשימה. מה מיוחד בחלל הנשימה? מערכת הנשימה היא המערכת היחידה שהיא נקראת חצי רצונית. חצי רצונית, הכוונה היא שאנחנו יכולים לקבוע לה את הקצב, את הנשימה, ובעצם אנחנו יכולים להשפיע עליה. מצד אחד היא יכולה לעבוד אוטומט, מצד שני אני יכול להשפיע עליה עד גבול מסוים. לכן היא עובדת לי בין מערכת שנקראת מערכת רצונית ללא רצונית, בין החוץ לפנים. אחד הדברים המאוד מרכזיים בעבודה עם רגש, זה בעצם כל מה שקשור לעולם הנשימה, אם זה תרגילים, אם זה טיפול דרך נשימה וכו'. והדבר האחרון, המרכז האחרון, המרכז הכליות, זה בעצם מרכז היצירה שלנו, הוא יושב בעצם מקביל לאזור הרחם, האזור שאנחנו בעצם בני אדם יוצרים חיים. אז המרכז הזה הוא מרכז היצירה. אנחנו מסוגלים לקחת משהו שהוא רעיון, או כל דבר, ולהוציא אותו החוצה ליצירה. באומנויות לחימה, לדוגמה, כל העבודה, גם בצ'יקון, גם בטאי צ'י, ושאר אומנויות הלחימה, המון עבודה נוצרת מהמרכז הזה, ממרכז היצירה, מרכז התנועה שלנו, שבעצם יושב קצת מתחת לטבור. ובעצם הכוח הזה זה הכוח שממנו אנחנו הולכים בחיים, זה הכוח שאנחנו מתבטאים בחיים. זה בעצם התנועה של האגן היא התנועה של ההליכה שלנו, אוקיי? איך אנחנו הולכים בעולם. והיום מעניין מאוד לדעת שכבר גילו שיש ללב מערכת עצבים עצמאית משל עצמו, שקובעת לו קצב, וגם לחלל הבטן יש מערכת עצבים עצמאית משל עצמה, שזה מאוד מעניין לראות, שבעצם יש לנו מרכז אחד, מערכת עצבים מאוד גדולה בלב, וגם באזור הבטן. זה לגבי מה זה מלך, ככה בנגיעה. כל נושא פה אפשר לפתח ולהראות איך באמת עובדים עם המרכז הזה, ולראות איזה כלים יש לנו בשביל ליצור תהליך של הבראה והרמוניה בכולם. אני זוכר בשיחות שלנו את הפירוט שהבאת, ואני, כן, הבאת כאן במקצת מהנושא הענק הזה, שכל מרכז והמשמעויות המאוד רחבות שלו.
אז קצת תספר לנו איך המרכזים האלו עזרו לך בתהליך ההבראה. אמ, אוקיי, אז לי היה בעצם איזשהו משבר מאוד גדול לפני 10 שנים, יותר מ10 שנים, לפני 15 שנה, שקשור באמונה שלי, איך אני רואה את החיים ואיך אני חווה את החיים, ובעצם הפער הזה זה מה שיצר אצלי את האלופסיה. הדרך שלי בעצם הייתה להתחיל, קודם כל, לפרק לאט לאט את הנקודת התייחסות שלי כלפי כל מיני דברים. אם נתחיל, לחפש רגע דוגמה מהראש, אה, אם זה מושג מאוד מאוד גדול שאתה מדבר עליו, ואני קצת אגע בו גם כי הוא קשור, זה נושא הקורבנות, לדוגמה. האם אני רואה את עצמי בתור קורבן למציאות, או האם אני רואה את עצמי בתור לומד מהמציאות? מה התהליך הזה, מה המחלה הזאת היא בעצם באה לבוא ולהגיד לי? והנקודת ייחוס, ברגע שאני משנה את נקודת הייחוס בכלל על מה זה הבראה, מה זה מחלה ומה זה ריפוי. בתוך הדבר הגדול הזה שנקרא הבראה, יש גם מחלה וגם ריפוי, שניהם תהליך אחד מתוך המקום של הבראה. ואני הייתי צריך להסכים לזה שהמחלה היא בעצם אות בשבילי, היא בעצם איזשהו תמרור, האם אני הולך בדרך של הבראה, האם אני הולך בדרך של בריאות, או בדרך של מחלה. אז דבר אחד זה בעצם להחליט שאני לא קורבן, וליישם את זה. אה, דבר שני, זה לדוגמה יכול להיות יצירה, אוקיי? האם אני עובד עם מרכז היצירה שלי? האם אני עושה דברים בחיים? אוקיי? האם אני לוקח רעיונות? האם אני מממש? אה, אז גם פה יש עניין מאוד מאוד חשוב. עוד תהליך שהשתמשתי בו, אם אנחנו מדברים על תרגילי נשימה, אני התוודעתי לתרגילים של ווימוף בין היתר, אז לדוגמה, לקחתי את התרגילים של ווימוף ועבדתי איתם בשביל לעבוד עם כל מה שקשור לרגש. אצלי בתהליך האישי, הדברים המאוד מאוד חשובים היו לשנות את נקודות ההתייחסות שלי לחוויות שלי מהעבר, ואיך אני מסכים ליצור דברים חדשים, כמו מיזם שאני מפתח, כמו כל הנושא הזה של דרך אהבה בדרך המלך, בריאה בדרך המלך, סליחה. אז כל הקונספט הזה וכל החקירה הזאת הם חלק מיצירה, חלק מבריאות שלי. אוקיי. לא, אני מתאר, אני ככה, בוא נגיד שאני שומע פה הרבה מאוד חומר לעבד, אני מתאר לעצמי שיהיו מי שזה יגרום להרהר ולשקול ולחשוב עוד קצת על מה שמכירים, על הזווית שאתה מבין, שבין השאר קראת לזה גם היבטים של נקודות ייחוס. אז בוא קצת נבדוק את הדברים ברמה נוספת שלך כמטפל ברפואה סינית. אתה כבר מעל עשור שם בתוך המערכת הזאת. מה גרם לך? למה בחרת לחקור את הדרך שאתה מציע? מה החשיבות ומה הסגנון הזה שאתה, כן, ניגש אל הדברים האלו? קצת תסביר לנו טיפה. אז כן, אז אחד הדברים שבאמת ראיתי כמטפל זה שאני מטפל באדם, במטופל, והוא מחלים או יש רגרסיה בסימפטומים, ואחרי זמן מסוים, זה יכול להיות חודשים, יכול להיות כמה שנים, בעצם חוזרת לו או המחלה או מחלה אחרת. הדבר הזה אמר לי, העלה בי המון המון שאלות. למה זה קורה? מה הסיבה? לא הבאתי את המצב הזה לאיזון מבחינה אנרגטית, מבחינת האיברים, לפי הרפואה הסינית, ובעצם מה הסיבה שהיא מחלה חוזרת? אז אחד הדברים שצריך להבין, יש מחלות שהן נקראות מחלות, גם ברפואה הסינית מחלקים את זה ככה, מחלות פנימיות ומחלות חיצוניות.
מחלות פנימיות ומחלות חיצוניות, בעצם ההבדל ביניהם שמחלה פנימית נובעת מהפנים לחוץ, מהתודעה אל היצירה, ומחלות חוץ, עובדות מהיצירה אל התודעה. מה ההבדלים? מחלת פנים, לדוגמה, במקרה שלי זה היה אלופסיה, או מחלות אוטואימוניות, זה יכול להיות גם כל מיני מחלות מטאבוליות, זה יכול להיות לדוגמה מיגרנות וכו'. ומחלות חיצוניות, אה, קיבלתי חיידק, אה, חטפתי מכה ונשברה לי היד, זה מחלה שבעצם היא מהחוץ לפנים. ועוד דבר ששמתי לב בנושא הזה, זה שהרפואה או המטפל, התפקיד שלו בדרך כלל זה לעשות את העבודה מהחוץ לפנים. המטפל מעניק טיפול למטופל, הרופא נותן טיפול למטופל. בעצם מה שיש פה זה עבודה של מחלות שהן בעצם מהחיצון לפנים. מה קורה עם מחלות מהפנים לחוץ? מי שיש לו תפקיד לרפא את זה, זה המטופל. אז צריך להנגיש לו כלים בשביל שהוא ירפא את החלקים האלה בתוכו. בעצם ההתייחסות הזאת שאני יכול באופן חיצוני להעניק עד רמה מסוימת ריפוי, או הבראה יותר נכון, לבן אדם היא לא נכונה. הדרך היחידה היא זה לעזור לבן אדם להבריא את עצמו מהחלקים שבעצם התודעה יש בה איזשהו חוסר הרמוניה, איזשהו הבדלים בין הפנים והחוץ, בין התחושות של הבן אדם. אז זו הסיבה שהגעתי לחקור את הדבר הזה. גם אצלי, בחוויה האישית שלי, עשיתי טיפולים בדיקור לאלופסיה, וזה לא השתנה, זה היה רגרסיה וחוזר, רגרסיה וחוזר, עד שבעצם התחלתי לעשות את השינויים פנימיים, ובעצם היא נעלמה. אז זה בעיקר הסיבה שעשיתי את התהליך הזה ואת החקירה הזאת. זהו, זה בעניין הזה. אוקיי, אני שומע אותך, וכשאתה אומר אלופציה נעלמה, זה לפעמים אצל אנשים מתקבל כבלתי אפשרי, נכון? זאת אומרת, הגישה שאתה מספר אותה, היא אומרת, יכול להיות שאומרים, אבל אני הוכחה של איזושהי מציאות שלי בתוך התחום הזה. אתה רוצה להגיב לזה, או שיש לי שאלה הבאה? כן, תראה, בגדול, יש כאלה שטוענים שהאלופציה עוברת מעצמה. אני מכיר מקרים גם שזה לא עובר מעצמו, אני מכיר מקרים גם שמישהו שיש לו אלופציה על כל הגוף. הרעיון הוא בעצם, האם אני מחלים מהאלופסיה, איך אני מגיב ומה התקשורת שלי עם אותה תופעה. אני לא רוצה לקרוא לזה מחלה, כי זה בעצם מורה בשבילי. כשזה חוזר לי טיפה אלופסיה, אם היא חוזרת לי לזקן, אני ישר שואל את עצמי, אוקיי, מה פספסתי? מה אני צריך לשנות בחיים שלי? עכשיו, את הדרך הזאת אני ראיתי גם על עוד אנשים שעבדתי איתם, ובעצם רואים שהשינוי מגמה בתודעה בעצם מייצר שינוי באיכות החיים וביכולת של הבן אדם להבריא את עצמו, שזה בעצם חלק מהדברים שלמדתי ממך, היכולת האדם להבריא את עצמו. אוקיי, תודה. אז מה החזון שלך? זאת אומרת, איך אתה רואה את המשך הדרך שלך כמטפל, כאדם? אז ספר לנו. יש לי מאוד אהבה גדולה ללמד. כמו שאמרתי, היום אני חבר בצוות הוראה לדיקור סיני בווינגייט, ומסתבר שאני מנגיש את הדברים בצורה בהירה לאנשים, אז אני מאוד מאוד שמח, מאוד רוצה לפתח את כל המקום הזה, ולהנגיש יותר את הידע שלי. כמובן, להמשיך לטפל ולהנחות אנשים באופן פרטני, אבל זה תחושת השליחות שלי. אני מבין שהיום לא אפשרי רפואה אחרת. זאת אומרת,
לא אפשרי שיהיה הבראה או רפואה שהיא רק חיצונית, או רק פנימית, זאת אומרת, אנחנו רואים בדרך כלל איזושהי חלוקה בין הדברים. אה, יש לנו שגשוג מאוד גדול של כל עולם הקואוצ'ינג וכל עולם ה-NLP, מצד שני יש לנו שגשוג מאוד גדול של הרפואה המשלימה, וגם רפואה קונבנציונלית שצריך, לא נשללת, שוב פעם, צריך לשקול בדיוק את הדברים ומה ייצר בתוכנו הבראה בצורה הכי טובה. ואני רואה את דרכי בעצם לבוא ולהנגיש לאנשים, לבוא ולעזור לאנשים בעצם לשנות את התודעה שלהם, להצליח לעבוד על הרגש שלהם ולהצליח לייצר בעצם חיים של בריאה, של בריאות. זה ככה בקצרה. אה, אני מאמין שאני עוד אתכנן עוד דברים, ואני אחקור עוד, אני אמשיך לחקור, כי העולם הזה באמת רחב, והמון תרבויות התעסקו בו, אני היה לי את הזכות בעצם לקבץ את זה לאיזשהו משהו שאפשר לעבוד איתו, אפשר להעביר אותו הלאה, אבל הדבר הזה לא נגמר. יש לנו עוד הרבה מה לפתח ולהרחיב, אבל כבר יש לנו המון המון מה להעניק לאחרים. כן, אני ככה שומע אותך ואני חושב, אתה יודע שאנשים צריכים לקום, נקרא לזה מהכיסא או מהמקום שבו הם נמצאים, ולעשות דברים. אתה יודע שלא פעם לאנשים קשה לעשות את זה. הם יכולים להגיד, זה נשמע מעניין, זה נשמע יפה, אבל לא ברור מה יגרום לאנשים לזוז, ולכן אני ככה, תביא את זה כדוגמה אישית, איפה אתה היית ואיפה אתה עכשיו, קצת תחדד לנו את העניין הזה של המוטיבציות שאתה פוגש אצל עצמך ואצל אחרים בנושא הזה. אז קודם כל, מחלה כשלעצמה, כשהיא מסבה חוסר נוחות, הרבה פעמים מאפשרת דרייב ליצור שינוי. זאת אומרת, היא חלק מהתמרור שבא ודוחף אותנו לעשות שינוי. אבל הנקודה האמיתית היא, ברגע שאנחנו מסכימים, קודם כל זה הדבר העיקרי בכל תהליך ריפוי, אנחנו מסכימים שאנחנו צריכים להשתנות. אנחנו מסכימים לקחת אחריות על הבריאות שלנו. מבחינת נקודות הבראה, זה נקודת מפתח שאין שני לה, ואנחנו רואים אותה גם בכל מיני מקרים שדווקא לא קשורים לתהליכים שאנחנו עושים. פתאום שומעים בן אדם כזה או אחר, עיוורים ממחלה כזאת או אחרת, ובדרך כלל אנחנו נשמע, כן, לא הייתי מוכן לוותר, והחלטתי שאני עושה ככה וככה וככה, ואני ממשיך, ואני חי את החיים, וכו' וכו'. זאת אומרת, ההחלטה שהאחריות והכוח הוא אצלי, זה הדבר המפתח בעצם להבריא ממחלות. אוקיי, זה המקום הזה שהאחריות אצלי הוא בטח בתחום הבריאות, למיטב הבנתי הוא מהתחום המורכב, אולי המורכב ביותר שאני מכיר בהוויה האנושית בכלל, גם לאורך ההיסטוריה. ואתה פה מציע ואתה מראה איזשהו תהליך שאתה מימשת אותו בעצמך, זאת אומרת, אתה נקטת בכלי מאוד ברור, גם אמרת, אני לקחתי את עצמי, זאת אומרת, אני הבנתי, היה לי משבר, היה לי פער, החלטתי לשנות אותו. אתה רוצה להגיד מילה? אה, כן, תראה, המ- המקום הזה של לקחת אחריות, בעצם בא ואומר, אני לא, כמו משהו שאמרתי מקודם, אחד הדברים הראשונים שדיברתי עליהם זה קורבנות. אני לא קורבן. זאת אומרת, האחריות היא, זה שוב פעם, זה חוזר לאותם דברים. האחריות היא שלי, אני לא קורבן. אני, לא משנה מה הסיטואציה, הסיטואציה נגמרה, כרגע, במצב הנוכחי, אני עולם אחר. ביהדות יש איזושהי אמרה כזאת כל בוקר, כל לילה שאנחנו הולכים לישון אנחנו מתים קצת, וכל בוקר אנחנו נבראים מחדש. אז תודה. תודה רבה,
אייל, ושניפגש בזמנים טובים. אנחנו עשינו דרך יפה ביחד כאן ובכלל. להתראות לנו. תודה, להתראות.